חלק מה-DNA של מדינת ישראל הוא עובדת היותה יהודית, חלק מה-DNA של יהדות הוא תורה, ובהחלט לימוד תורה אמור להיות על סדר היום של מדינת ישראל כולה, כערך מרכזי בחייה של מדינת ישראל. אני מוכן למות על קידוש השם! אני לא מפחד מזה! על דבר אחד אין ויכוח, על הקף מונח ה-DNA של המדינה. הסרבנים האמיתיים הם אלו שמסרבים להתגייס לצהל. יש עכשיו סיטואציה, רבים אומרים זהו, הגיע הזמן להביא את הכל להכרעה, ובראש ובראשונה את הנושא החרדי. בראש ובראשונה את הנושא החרדי. אתם לא מתביישים להטיף לנו מוסר שאנחנו מתנדבים ללמוד תורה? אתם לא מתביישים להטיף לנו מוסר שאתם משתמטים מלימוד תורה? המפלגות החרדיות רוצות את פסקת ההתגברות פשוט בשביל באמת שההישגים שלהם יצליחו להחזיק מעמד. בוא נגיד, אם הם הולכים לאיזה שהם הישגים בעקבות כך שהם נכנסו לממשלה נבחרת ברוב כזה או אחר, הם צריכים לוודא שההישגים שלהם יחזיקו מעמד. זה עורך דין אברהם יוסטמן, שהיה ממנסחי ההסכם הקואליציוני של יהדות התורה. מותר למדינה יהודית שיהיו לה ערכים. אין לה ערכים יהודיים. יש לה ערכים יהודיים, אבל לפעמים כנראה צריך לחזק אותם. אחת מהתחייבויות הליכוד ליהדות התורה וש"ס הוא חוק יסוד לימוד תורה שיבטיח את הפטור לחרדים משירות, וכחוק יסוד אמור להיות חסין מביקורת שיפוטית. נקלענו לסיטואציה משפטית שבה בג"ץ אומר, אני רוצה לראות מקור חוקי לעניין הזה של דחיית השירות לכאלה שיושבים ומתמסרים כלשון החוק ללימוד תורה. וכאן יהיה לו מקור חוקי לכך. שהוא גם יחוקק ברמה של חוק יסוד, שלא ניתן יהיה להתגבר עליו. וכך כל מי שיחפוץ בארץ ישראל ללמוד תורה ויתמסר לכך, יקבל פטור מהשירות הצבאי. מעשית ומשפטית, החוק אמור רק לשריין מצב קיים מאז 48, שבו בחורי ישיבות חרדיות לא משרתים. אבל האמצעי יהיה הצהרה ערכית מהפכנית. החוק הזה יקבע שאדם שלומד תורה זכאי לא רק לתוות החומריות, אלא גם לנכס הערכי. אז זהה לאדם ששרת בצבא. באים החרדים ואומרים, תראו, הסיפור הזה לא פתיר. הנה, פעם אחת ולתמיד, בוא נחתוך את המחלוקת הזאת, וכן, נפסיק להעמיד פנים. החרדים לא יתגייסו. בסדר גמור, רק שהשאלה היא לא אם החרדים יתגייסו. השאלה היא אם הציבור הכללי יתגייס. הדבר הזה ישמוט באופן ודאי את הקרקע, שהיא גם ככה סדוקה, מתחת למודל גיוס החובה וצבא העם, ובעיניי עלול לפרק במהירות מאוד גדולה את צבא העם. המפלגות החרדיות הופכות את הקערה על פיה. אני מוכן שכולם ישרתו. כולם ישרתו בכל מה שהעם היהודי נדרש. כולם ישרתו בלימוד תורה. בחורי ישיבות לא פטורים, אלא נושאים בעול לא פחות מלובשי המדים שמוכנים לחרף נפשם בהגנת המולדת. אף אחד לא מזלזל בשום דבר שעושה חייל צה"ל, בוודאי לא אם הוא מסכן את חייו למען אחיו בני ישראל. אין אדם בעולם שיגיד לך שהוא מזלזל בזה, או שמה שהוא עושה יותר חשוב, או שהוא מזלזל ברגשותיה של אמא שלא מצליחה להירדם בארבע בבוקר כי הבן שלה יושב במערב בג'נין. לצד זה יש לימוד תורה, שהוא בהחלט מגן עלינו כאן בארץ ישראל, מאפשר לנו פה חיים יהודיים מלאים, ושומר עלינו גם, לפי האמונה שלנו, גם שומר על החיילים בשדה הקרב, גם שומר עליך כשאתה נוסע בכביש, והכביש מסוכן, ועוד כהנה וכהנה. הצעת החוק המובטחה טרם מוצגה, אבל הרעיון שאותו יעצו לסיעות החרדיות עורכי דין פרטיים, כבר מסתובב כמה שנים. ב-2018, בממשלת נתניהו, הוא אף הבשיל לכדי הצעת חוק פרטית שהונחה על שולחן הכנסת. בהצעה נקבע כי מי שיקבלו על עצמם להתמסר ללימוד תורה לתקופה משמעותית, יחשבו כמי שמשרתים שירות משמעותי את מדינת ישראל והעם היהודי, ותהיה לכך השלכה על זכויותיהם וחובותיהם. בין החתומים אז, מי שמכהנים כיום כשרים ובכירים בקואליציה, גפני, מלכיאלי, מרגי, סמוטריץ' ואחרים. אותם בני תורה שבחרו להקדיש את חייהם ללימוד התורה, ימשיכו ללמוד תורה כאן בארץ ישראל, בארץ הקודש, וימשיכו ללמוד תורה כל ימי חייהם. שום כוח שבעולם לא ימנע מהם. ההנהגה החרדית, הרבנים, חברי הכנסת, השרים, הם מתעניינים מה יקרה למדינת ישראל ביום שאחרי חוק הזה? זה חוק של פירוק. אני לא חושב שזה חוק של פירוק, כי אנחנו נמצאים בסיטואציה הזאת כבר לדעתי סוג של 15 שנה. זה לא חוק שממציא איזה משהו שהוא לא היה עד היום. ומאחר שהוא מסדיר מצב קיים, אני הייתי מסתכל עליו יותר כעל איזשהו צורך משפטי. פחות על איזשהו צורך הצהרתי, דקלרטיבי, שהולכים פה לעשות משהו חדש שמעולם לא נהיה. כולם ידעו שהם הגיעו ליום הזה.
כך או כך, לא עוד ניסוחים מפותלים על דיחוי ומכסות ותקופת הסתגלות, המדינה תצהיר שתורתו אומנותו זה לכתחילה, ולאחרונה אף עדכנה את בגץ שהחקיקה בנושא תושלם עד יולי הקרוב. לבוא עם אקט כוחני, שאומר בעצם פתרנו כמובן לציבור החרדי את הבעיה, ואנחנו לא מעמידים יותר פנים שיש כוונה לגייס ציבור שלם, שהוא אחד מכל שישה מועמדים לשירות ביטחון בנים. אם 16% מהמחזור כקהילה פטורים, המחזור לא יתגייס. ביום שאחרי, מי ילך לצבא? זה שאלה שבכלל מטרידה את המפלגות החרדיות? קודם כל, אני חושב שזה לא חדש. תמיד אמרו שזה האידיאל, שלימוד תורה, תמיד... לא אמרתם. אנחנו אמרנו. המדינה לא אמרה. אוקיי, אז יכול להיות שהיום, כשבגץ רואה צורך, שהמדינה תגיד את זה בקולה המוצהר והגלוי, ותחוקק את זה בחוק בצורה ברורה ומסודרת, הוא באמת גורם לכך שבאמת תהיה לזה אמירה ישראלית כללית בצורה הכי מוסמכת שיש. אני רואה כאן אולי זכות לבגץ. יכול להיות שמי שהשם זה אתם, הכנסת, הממשלות השונות, לא הצליחו לפתור מחלוקת שנמצאת כאן מאז 48. תראה, אנחנו העברנו חוק גיוס, ואני כידוע היה לי חלק מאוד גדול בזה, אני גם הייתי המנסח העיקרי שלו, וגם העברתי אותו בכנסת, שלטעמי, זה לא נבחן אף פעם. היה יכול אפילו לעמוד במבחן בגץ, ואני אגיד את זה בכנות, הוא לא היה בהכרח מגייס את החרדים, אבל הוא היה מאפשר לקחת את המתח הזה, כן, לגלגל אותו הלאה, להמשיך להחזיק אותו, ולקוות שהשינויים בתוך החברה הישראלית בכלל, ימשיכו להחזיק אותו עוד הלאה. אז חוץ מלגלגל את זה הלאה, כנראה שלאף אחד אין פתרון טוב. אלא שכעת הכוח אצל החרדים, והנה מלחמה אחת שבה הם יכולים להשיג הכרעה. כמה זמן בישיבה יחשב פרק זמן משמעותי, האם יתווספו חובות וזכויות חדשות לבחורי הישיבות, ומה לוח הזמנים? הפרטים המדויקים עדיין לא נוסחו. מה שברור הוא העיקרון שהופך את החוק הזה, החשוב כל כך לחרדים, לחומר נפץ רב עוצמה. מהו סביר בעיניי ומה סביר בעיניך, זה סובייקטיבי לחלוטין. ובגלל שזה הגיע למצב שבו זה הגיע, מה שהממשלה הנבחרת עושה היא פשוט לוקחת חזק לאחור. ואנחנו מקווים שניפגש באמצע ונמשיך, כמו שאמרתי, לחיות פה חיים טובים ומשותפים. פוליטיקה של הכרעה במדינת ישראל בשאלה הזאת תביא לחורבן לא רק צהל, בעיניי גם החברה הישראלית.